כן, רבותיי, שבת הזאת, בעזרת השם יתברך, אנחנו כבר שבת שלאחר תשעה באב, מתחילים כבר בפסוקי נחמה. נחמו נחמו, עמי יאמר אלוהיכם. והשבת הזאת אנחנו נקרא פרשת ויתחנן, פרשה עצובה מאוד, עצוב באמת, מי שמתבונן עצוב לראות את המנהיג שלנו, את האדם הענק הזה שאי אפשר לתאר, לא קם נביאות בישראל כמשה, לא היה ענב כמשה, משה איש האלוהים, אי אפשר לתאר בכלל מה זה משה רבנו. הרמב״ם אומר שאפילו משה, אפילו המשיח לא יהיה כמו משה רבנו, יהיה קרוב לנבואת משה רבנו. כמה שיהיה חכם, אומר הרמב״ם, יהיה חכם כמעט כמו שלמה המלך. כן, משה רבנו נאמר, לא קם נביאות בישראל כמשה. ועל שלמה נאמר, ויחתם קם מכל האדם. לכן, הוא יהיה קרוב לנבואת לחוכמת שלמה המלך, וקרוב לנבואת משה רבנו. אבל כמו שרבנו אין, לא קם נביאות בישראל כמשה. כמה זה עצוב לראות אותה, את האיש הזה ש... מדי אפשר לקרוא לו איש, איש האלוהים. כמו שכתוב, תפילה למשה איש האלוהים בספר... תהילים, וגם בספר דברי הימים, משה איש האלוקים, כך כתוב שם, משה רבנו, זה אי אפשר לתאר. ואת כל חייו הוא מסר למען כלל ישראל. והאיש הזה, רבותיי, הענק הזה, מקבל עונש כל כך חמור, שכל כך מסר נפש למען עם ישראל, ואומר לו, כשבחור, הם נכנסים ואתה לא. זה קורע הלב. וזה הכל בגללנו. והכי עצוב שזה בגללנו. שאלו אותי מה זה קשור בגללנו? זה בגללנו. תכף אנחנו נראה מה כתוב כאן. ויתחנן אל אדוני בעת ההיא לאמור, אדוני אלוהים אתה אחילות להראות את עבדך את גודלך ואת ידך החזקה. שירמיאל בשמיים ובארץ אשר יעשיכם מעשיכם הכי גבורותיך. אעבר ענה ואראה את הארץ הטובה אשר בעבר הירדן, הער הטוב הזה והלבנון. ויתעבר אדוני בי למענכם, ולא שמע אליי. ויאמר אדוני אליי, רב לך, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. עלי ראש הפסגה, וסע עיניך, ימה, בצפונה, בתימנה, ומזרח הורה בעיניך, כי לא תעבור את הירדן הזה. בצו את יהושע, וחזקהו ואמצהו, כי הוא יעבור לפני העם הזה, והוא ינחיל אותם את הארץ אשר תראה. ונשב בגי מול בית פאור, ועתה ישראל, שמע אל החוקים ואל המשפטים. משה רבנו ישר חוזר. טוב, אז הוא הכל עכשיו. עכשיו מה צריך? אז לא עובר, לא עובר, לא משנה. שמע ישראל לחוקים ולמשפטים אשר אנוכי מלמד אתכם לעשות, למען תחיו ואתם וירשתם את הארץ אשר אדוני אלוהיכם נותן לכם. ראיתם מה אומר להם? תלמדו ממני מוסר השכל. אתם רוצים להיכנס לארץ? זה עדיין לא בטוח. אתם רוצים? תשמרו על החוקים, למען תחיו ואתם וירשתם את הארץ. אל תהיה בטוח שאתה נכנס. גם אני הייתי בטוח. והנה, טעות אחת, דיברתי על הסלע? לא, הקיתי בסלע. טעות אחת שלי, סגר לי את הדלת. אל תהיה בטוח בכלום, בן אדם. אל תהיה בטוח, אל תאמין בעצמך עד יום אותך. כל הזמן תחשוש, כל הזמן תפחד, להיזהר לקיים את מצוות השם. לעשות אותם אחת לאחת. לא לוותר על אף מצווה. להיזהר ולהישמר במצוות השם. לא תוסיפו על הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם, ולא תגרעו ממנו. כל המוסיף, גורע. יש מצוות, לא לגרוע מהמצוות. יש מצווה, גם לא תוסיף. ראיתי באיזה מקום, ראיתי שמו שני מזוזות. זה איסור דאורייתא. זה איסור בל תוסיף. מה אתה שם שתי מזוזות? מזוזה אחת, מה אתה שם שתיים? כן? גמרא במסכת ראש השנה, בסוף מסכת ראש השנה דנה בזה באריכות. לגבי העניין של בל תוסיף, האם זה... דווקא אם הוא עושה את זה עם כוונה, בלי כוונה, באותו יום, יום לאחר מכן, זה תופס, לא תופס. הגמרא מקסיקה, שאם אדם עושה את זה אפילו יום לאחר מכן, כמו מצוות הפסח או מצוות סוכה, הוא מוסיף עוד יום וכוונתו לעשות כך הוא עובר. אז יש עניין של בל תוסיף. הגמרא אומרת מסכת חולין, הגמרא אומרת מסכת חולין, שכל תוספת כיותרת. מה זה אומר? בהמה שחסר לעבר, עבר שהנשמה תלויה בו, היא נקראת טרפה. גם אם בהמה שיש לה
תוספת עבר, כל תוספת כיותר, כיותרת כתוספת, כחסרה. זה כאילו אין. זאת אומרת, המוסיף גורע. לדעת שההוספה היא גריעה. וראינו את זה גם במציאות, אצל אדם הראשון, שהוא הוסיף והוא גרע. הוא אמר לרחבה כדי לחזק אותה, הוא רוצה לשמור עליה, אז הוא אמר לה, השם אמר לא לאכול ולא לגעת בעץ הדעת. אבל השם לא אמר לו לגעת. ובגלל זה היא נכשלה. כי הנחש, המשמה שהיא אמרה לו לגעת, הוא דחף אותה על העץ, והיא נגעה בעץ. ואמר לה, הנה, את רואה, נגעת ולא קרה לך כלום. ואת רואה, אם נגעת לא קרה לך כלום, גם אם תוכלי לא יקרה לך כלום. כל המוסיף גורע. לא תוסיף ולא תגרע. ורבותיי, משה רבנו מדבר עם עם ישראל, עיניכם הרואות אשר עשה אדוני בבעל פאור, ככל האיש אשר הלך אחרי בעל פאור, שמידו אדוני אלוהיך בקרבך. אם אתם חושבים שהקדוש ברוך הוא ותרן, כל האומר הקדוש ברוך הוא ותרן יוותרו בני מאב, ואתם יכולים להסתכל עליי משה רבנו ואומר, הנה אני. בבקשה, דוגמה חיה, משה רבנו. והנה מי שחשב שהשם יסלח לי, הנה הוא לא ויתר לי, אני לא עובר. אני לא עובר. ואם תגידו לי, לא, סביבם נסערה מאוד, כתוב בפסוק. מה זה סביבם נסערה מאוד? מלמד שהקדוש ברוך הוא מדקדק עם הצדיקים שנמצאים סביבו, אפילו כחוט השערה. הנה בבקשה, ככל האיש אשר הלך אחרי בעל פאור, שמידו אדוני אלוהיך בקרבך. הקדוש ברוך הוא לא ותרן. סלחן כן. ותרן? לא. כל האומר הקדוש ברוך הוא ותרן, יוותרו בני מאב. לא ותרן. סולח כן. סולח למי? למי שעושה תשובה. זה כן. ואז משה רבנו מסיים. ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. רבותיי, צריכים לדעת. משה רבנו מסר נפשו למען כלל ישראל. במשך החיים שלו, המדרש אומר מילים מפחידות, מילים שממש מרגשות. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, כל חיי רצתי להם לפניהם כמו סוס. מסרתי נפשי עליהם, ובסופו של דבר לא אראה בטובתם. אני הוא זה שגרמתי להם לצאת ממצרים. ודאי שזה אתה, אבל אני הייתי השליח. אני הוא זה שעברתי לפניהם בים. אני הוא זה שעליתי לשמיים להביא להם תורה. אני הוא זה שבזכותי ירד להם מן, ירד להם בירה של מרים. הייתה להם בירה של מרים, מנה כבוד, הכל בזכותו של משה. נכון שזה היה משה, אהרון ומרים, אבל בסופו של דבר הגמרא אומרת על הפסוק ויקחיד את שלושת ההורים בירח אחד. הגמרא שואלת איך בירח אחד? הרי כל אחד נפטר בתאריך אחר, אהרון באב, משה רבנו באדר, מרים, כל אחד מת, אומרת הגמרא, כיוון שמת מת מרים, נכון, הלכה הבאר, אבל עדיין חזרה בזכות משה. מת אהרון, ויגבה אהרון ויראו, אל תקרא ויראו אלא ויראו, התגלו, ענני כבוד הלכו, חזרו בזכות משה. אבל כשמת משה, זה כאילו מתו כל הרועים בירח אחד, כי אז נעלם הכל, גם הבאר, וגם על הנר הכבוד, וגם וגם מן. הכל הלך. הכל בזכותו של משה רבנו. תורה היא של משה. התורה נקראת על שמו, זכרו תורת משה עבדי. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל. אין משהו בעולם לא משה, משה. הכל זה משה. אין כלום. משה רבנו זה הכל. הגמרא אומרת שהמדרש אומר אישה אחת ילדה במצרים 60 ריבו. שמעתם? אישה בתוך הבטן שלה 600,000. מה? אפילו צפרדעים לא מוצאים 600, תגידי מה אתה רציני? איפה זה? הוא אומר את הגמרא, זה אמו של משה רבנו. איך? נולד לבן שהיה שקול כמו כל עם ישראל. אז זה כאילו ילדה 60 ריבו. זה משה רבנו. אז אפשר לתפוס בשכל רבותיי שאני אומר את המילה משה, מי זה האיש? ומה משה בא ואומר לנו? ספר, מי שלא יודע, ספר דברים, נכתב על ידי משה רבנו. כל זה כתב משה רבנו בעצמו. כל שאר הספרים, בראשית, שמות, ויקרא, במדבר, הם על פי השם. את זה כתב משה רבנו בעצמו. במילותיו הוא. בתוכחות שלו שהוא מוכרח את עם ישראל. זה משה רבנו כתב. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת מה הוא מדבר איתנו פה. מה אומר משה רבנו? ויתעבר אדוני בי למענכם ולא שמע אליי. כמה התפללתי. בית חנן, 515 תפילות התפלל משה רבנו. רבותיי, זה לא תפילות שלי. זה לא תפילות שלנו. זה לא תפילות של צדיקים שאתם מכירים בכל החלומות אפילו. בדמיונות הכי רחוקים, תיקח תפילות אפילו של נביאים שאתה מכיר. לא קרה עם זה, זה. אני רוצה לתת לכם תחושה שנבין על מה אני מדבר. כשאנחנו מתפללים תפילת 18, אז אנחנו מתפללים תפילת 18. ברוך אתה.
מה ברוך אתה? מה כתוב פה? כתוב. אתה יודע כוונות? כוונות. הלוואי, כוונה פשוטית שאין. יש כוונות הארי הקדוש. הכוונות של רבנו הרשש, בנו הארי, מי שיראה פעם סידור של מקובלים, יראה שתפילת 18, ברוך, 4 דפים. אתה, 8 דפים. השם, 16. אתה רואה תפילת 18, זה לא 18, זה תפילת 800. זה 800 דף. וזה הכל כוונות. וצריך להיות רץ במחשבה. שתבינו, זה... יש כאלה מדומיינים. הוא עוד לא חזר בתשובה לפני שבוע, יש לו סידור של הרשש ביד. הוא עוד לא יודע לקרוא. הוא יותר עושה נזק ממה שמתקן. זה כתוב מפורש. מי שלא יודע באמת לכוון, הוא עושה נזק. הבן איש חי צוחק עליו, כולם צוחקים עליו. תגידו, מה אתה בבל את המוח? קודם כל תדע, תבין בעניינים. רבנו הארי, כל הכוונות שהיו עושים, כולם, כל הכוונות. הוא היה מתפלל יותר מהר מהמרן הבית יוסף. מרן הבית יוסף לא יודע, לא יודע קבלה. לא יודע קבלה. הבית יוסף. הוא בא לשיעורים של האריזה ללמוד קבלה, אמר לו, אל תבוא, לך מפה. הוא לא אומר, לך מפה. שימול. לך! אמר לו, למה? אמר לו, אתה תיקנת כבר את הלימוד הזה בגלגול הקודם. חבל לך על הזמן, אל תבוא לפה. אתה במילא לא תבין כלום. לא ילך לך. איך שהוא היה מגיע לשיעור של הארי, הוא היה נרדם כל השיעור. פעם, פעמיים, שלוש, אמר לו, אתה רואה? לא ילך לך, חבל לך על הזמן. אתה תמיד ירדם פה. אין לך מה לעשות פה. מופסיק לבוא. ומרן הבית יוסף היה מתפלל 18, ותמיד היו מחכים לבית יוסף, שיסיים את התפילה, ואחרי זה האריזה היה מסמן להם שיתחילו. האריזה היה מסמן הרבה לפניו. האריזה מכוון את כל הכוונות שיש בקבלה בשנייה. הוא שמה, זה לא לכוון. העניין הוא השגה, זה לא לכוון שמות ואותיות. הוא לטייל בעולמות העליונים, הוא היה שמה, הוא בפנים. אז הכל זה ברגע, לא צריך יותר מדי עכשיו להתחיל לחשוב, אלף, דל, אין, זה בפנים. כל זה, לא, זה, האותיות זה קודים. זה, בר השגה או לא בר השגה? הייתה פעם אחת שרבנו הארי אמר לחזן להתחיל, שהבית יוסף ימשיך להתפלל. אף אחד לא הבין למה, תמיד מחכים לו, עושה לחזן ככה. לא הבינו. שאלו אותו אחר כך, הרב, למה לא אמרת לחכות לבית יוסף היום? מה קרה? מה נשתנה עליי לזה מכל הלילות? מה להם תראו? כשהבית יוסף מתפלל, צריכים לחכות לו. כשהוא לומד באמצע התפילה, לא צריכים לחכות לו. מה זאת אומרת? מה להם אני אגיד לכם? הוא למד באמצע התפילה. הוא למד על זיעה של חמור אם מטמאה את החיטים לפסח או לא. הלכו לבית יוסף, אמרו לו, הרב, מה היה? עכשיו הוא לא שמע מה שהאריזה אמר. מה, הסתכלתי בחלון שנייה וראיתי חמור עובר והיה עליו חיטים. ופתאום עלה לי שאלה, האם זיעת החמור מטמא את החיטים לפסח מכשירה אותם להחמצה או לא? האריזה לא יודע מה הוא חשב, מה הוא עלה. אומר, שאתה לומד, צריך לחכות לך, שאתה לא, מתפלל צריך לחכות לך בתפילה. אבל שאתה לומד באמצע התפילה, זה כבר בעיה שלך, אי אפשר לחכות לך. זה האריזה? אי אפשר לתאר מה זה המוח הזה, ואי אפשר לתאר רבותיי מה זה המוחות הללו. רבי יעקב אבו חצירה, רבי יעקב אבו חצירה זה לא רבנו הארי, אין להשוות, רבנו הארי זה רבנו הארי. רבי יעקב אבו חצירה היה מוביל, רבי יעקב אבו חצירה היה הבן שלו, ישב בתוך חדר סגור שנה שלמה ורק היה מתייחד עם קונו, לא יצא מהחדר, וכתב ספר כזה עובי כוונות, ככה. בא יראה את זה לאבא שלו בשמחה, אבא שלו מסתכל, רבי יעקב, יפה מאוד בני, יפה, רק תדע לך שאת כל הספר הזה שאתה כתבת, אני מכוון שאני מריח את הטבק. איזה מעודד, אה? זה כל לא שאני מריח את הטבק. עכשיו, רבי יעקב החצר, זה לא מה שכיוון רבנו הארי. עכשיו תדעו לכם, תשמעו טוב מה כתוב. כל מה שאמר רבנו הארי, כל הכוונות, שהוא דיבר על התפילה, זה אפילו לא טיפה מן הים ממה שהייתה הכוונה שהכניסו בתפילה אנשי כנסת הגדולה. עכשיו, אתם הבנתם מה אני מדבר? אתם חושבים שהבנתם, גם אני לא מבין. אין לזה סוף. עכשיו, כל הכוונות שכיוונו אנשי כנסת הגדולה, זה אפילו לא טיפה מן הים מהכוונות של משה רבנו. כי ההשגה של משה רבנו היא למעל הראש, זה משהו שבכלל לא... זה כמו לדבר עכשיו, אני יודע מה, אני יודע, זה כוכב שחחוק מאיתנו מיליארדי שנותו. אבל אתה, כאילו איפה זה מתחיל? אתם מבינים על מה אני מדבר? אז אתם תארים לעצמכם באותה תפילה כזאת של משה רבנו, שהוא כל כולו נמצא למעלה,
והתפילה הזאת יורים לה סטופ. והוא מתפלל 515 כאלה. רבותיי, זה לא TNT, זה לא אטום, זה משהו שאי אפשר לעמוד מולו. כתוב במדרש, ששמשה בנו היה מתפלל, אמר רק שוכל מלאכה שרת, סיגרו את כל הרקיעים מפני תפילתו של משה בן אברהם. סגרו את הרקיעים, והייתה תפילתו של משה בן אברהם עולה כאמור חרב וחותך את כל הרקיעים, ומגיע על כיסא הכבוד. אי אפשר לעמוד מולו, זה עולה. מה? אתה מבין על מה מדובר? משה איש האלוהים. רבותיי, זה לא אדם. חציו ומטה, חציו ומעלה, אי אפשר לתפוס מה זה האדם הזה. והבן אדם הזה עומד 515 תפילות, בורא לא צריך להגיד לו, שמע, תפסיק, למה לא יכול להיות? אתה חייב לעצור. אתה ב-515 רוצה, לעמוד פעם אחת, אני חייב להכניס לך. אתה לא רוצה להתפלל. אוקיי, אני עצרתי. רבותיי, והתעבר השם בי למענכם ולא שמע אליי. אני שאלתי פעם שאלה גדולה. ותשמעו כמה היא אמיתית וכמה התשובה היא אמיתית. בסייעתא דשמיא. מה זה והתעבר השם בי למענכם? משה רבנו הרי פה כותב תוכחה על עם ישראל. כל עכשיו מה שכותב פה זה תוכחות. הוא מוכיח אותנו. שאני רוצה להשים מישהו, מה אני אומר? זה קרה בגללך. זה רק בגללך. אתה גרמת. שאני אומר, זה למענך. למענך זה בגללך? לא, למענך זה לטובתך, נכון? ויתעבר השם בי, בגללכם היה צריך לכתוב, נכון? משה מאשים אותנו. מה הוא אומר? ויתעבר השם בי למענכם ולא שמע אליי. למענכם? חילה, משה רבנו, חילה, זה טעות בעברה, צריך להיות ויתעבר השם בי, בגללכם. אתם יודעים מה התשובה? לא. משה לא טעה. ויתעבר השם בי למענכם. תדעו לכם שאם אתם לא הייתם חוטאים, השם היה סולח לי. השם היה מעביר אותי. למה ויתעבר השם בי למענכם? בואו נעשה חשבון. הגמרא במסכת קידושין אומרת על הפסוק מזמור לאסף, קראנו אותו בליל תשעה באב ואומרים אותו בתיקון חצות. אלוהים, באו גויים בנחלתך, תימאו את היכל קודשך, שמו את ירושלים לעיים, נתנו את נבלת עבדיך מאכל לעוף השמיים, שר חסידיך לחי דו ארץ, שפכו דמם כמים סביבות ירושלים ואין קובר, היינו חרפה לשכננו, לעג בכלס סביבותינו. טוב, אני לא אקרא לכם את כל המזמור, אבל מזמור מזעזע. מי שמתבונן בו, אני לא יודע איך אני מתחיל לקרוא אותו, אני בוכה. אני לא יודע איך אפשר אחרת. איך שאני מתחיל לקרוא אותו, אני בוכה. מה היה בירושלים? איזה חורבן! רבותיי, איך אדם יכול לשבת בתשעה באב בלי שיזלו דעיניו דמעות? בכל מילה שהוא אומר. מביל! לא נתפס! אי אפשר להקל! רבותיי, חורבן שאי אפשר לתאר אותו. היה אדם זורם בירושלים כמו נחלים. אי אפשר לתפוס את זה בשכל. אתה הולך ברחובות, אתה רואה גופות, אתה רואה גולגולות, אתה רואה ידיים, אנשים דקורים, ואנשים מרעב, נפוחי רעב. אתה לא יכול לתפוס בשכל שלך. מה אסף? ומנגן. מזמור לאסף. אלוקים, באו גויים בנחלתך, איזה יופי. הוא שר! תגיד לי, חילה, אדוני אסף. עובר עליך, תגיד, אתה רציני? מה אתה מזמור? צריך להגיד קינה, זה קינות. קינה לאסף. מזמור לאסף? מה אתה אומר? אומרת הגמרא, כן, מזמור לאסף. אתה יודע למה מזמור? מזמור לאסף ולא קינה לאסף, כי זה מזמור גדול. ברוך השם שקילה את חמתו בעצים ואבנים ולא קילה חמתו בעם ישראל. הקדוש ברוך הוא מאוד כעס. במקום לחלות חס ושלום את עם ישראל, הוא השליך חמתו על עצים ואבנים, על בית המקדש. הוא פגע באבנים, הוא פגע בעצים, הוא לא פגע בבני האדם, הוא לא חיסל את עם ישראל. חס ושלום היה צריך להיות אפס, קליע. זה כמו בן אדם שמרוב עצבים, להבדיל, בא לתת איזה בוקס לבן שלו ו... נתן פצצה בדלת, שבר את הדלת. הדלת קיבלה את כל הפצצה. הלכה דלת של 50, 100, 200 אלף דלת, לא מעניין. אבל הילד נשאר חי. כי לחמתו בעצים ואבנים. רבותיי, תקשיבו טוב. אומר משה רבנו, ויתעבר השם בי למענכם. תדעו לכם, חברים, אתם אשמים. אתם יודעים למה אני לא נכנס לארץ ישראל? זה לטובתכם, זה למענכם, זה לא בגללי. זה היה כיסוי שהשם נתן לי עונש, אבל העונש הזה היה כדי לעזור לכם. למה? הגמרא אומרת
של משה רבנו ודוד המלך, לא שלטו שונאיהם במעשה ידיהם. כל מה שמשה רבנו בנה לבית, למשכן, וכל מה שעשה דוד המלך, שום דבר לא מתקלה. כל נמצא בתוך האדמה, כשיבוא משיח הכל יבוא אלינו. שומעים? אין דבר כזה ששונאים יכולים לשלוט במעשה ידיהם של דוד ושלמה, של משה, דוד ומשה. אין דבר כזה. ממילא, אומרים חז"ל, דע לך, אם משה רבנו היה בונה את בית המקדש, הוא היה נכנס לארץ ישראל, מה הוא היה עושה? היה בונה את בית המקדש. אם משה היה בונה את בית המקדש, אתם יודעים מה היה קורה? בית המקדש לא יכול לחרב לעולם. אין דבר כזה שחרב בית המקדש. אם בית המקדש לא היה לחרב לעולם, אוי לנו, אתם יודעים מה היה קורה? מה היה כשהוא חייב לעשות? הוא לא יכול לחלות את בית המקדש. מה היה צריך לעשות? אתם יודעים צריך לחלות? חס ושלום. לכן השם לא נותן לו להיכנס לארץ, אתה לא תיכנס, כי אם תיכנס לבית המקדש, אם תיכנס לבית המקדש, אתה לא יכול לחלות חמתים, עצים ואבנים, ויש פה בלגן, אתה לא נכנס! ויתבר השם בי למענכם! זה בגללכם! זה למענכם, זה לטובתכם, אבל אני סובל בגללכם! אתם עשיתם לא טוב, אתם חוטאים, ואני משלם, משה רבנו. אבל כך הוא רגיל. כך הוא עשה גם בזמן של חטא העגל. הוא אמר לקדוש ברוך הוא מחנינה. רבותיי, אנחנו צריכים להבין מה זה משה רבנו. ומה זה החטאים שלנו, למה הם גורמים? כי פשעכם שונחה עמכם. כמה אנחנו גורמים לגירוש השכינה ברמינן, כמה אנחנו גורמים לגלויות, כמה אנחנו גורמים לבעיות, בגלל טעויות של שטות, בגלל קשקוש של רגע, בגלל איזה נזיד עדשים אתה מוכר את כל העולם שלך. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, יש משקל גדול לעבירה, ומצד שני מאידך משקל גדול למצווה, הרבה יותר מהעבירה. מצווה יותר גדולה מעבירה בהרבה. כך כותב הרמ"ק בספרו תומר דבורה, רבנו משה קורדובר ועליו השלום. הוא כותב שמצווה עולה למעלה, מגיעה את כיסא הכבוד. עבירה? לא עולה. לא יגורך רע, היא לא עולה. אומר, המצווה הרבה יותר גדולה מעבירה. כוחה הרבה יותר גדול. ולכן כל אחד מאיתנו צריך לדעת מה משקל של מצווה. מה משקל של עשייה. מה משקל של לימוד תורה. מה משקל של חסד, של זיכוי רבים? מה משקל של מסירות נפש? של פעם אחת בצער ממאה פעמים שלא בצער? קשה לי להגיע לשיעור. אני עייף, אני אחרי יום עבודה. נכון? כולנו אותו דבר. זה לאף אחד לא חדש. אבל פה אתה נבחן, אח שלי. פה אתה נבחן אם אתה אוהב או לא אוהב. רבותיי, הגמרא במסכת ראש השנה מדברת שבראש השנה צריך לתקוע מדאורייתא 9 תקיעות בלבד. 3 פעמים כתוב בתורה, ועברת שופר תרועה, תעבירו שופר בכל ארציכם. סך הכל זה תקיעה, תרועה, תקיעה, תקיעה, תרועה, תקיעה, תקיעה, תרועה, תקיעה. זהו. 9 תקיעות. והגמרא אומרת, מפני מה? תוקעים ומרעים כשהם יושבים, ותוקעים ומרעים כשהם עומדים. אנחנו תוקעים היום, במקום לתקוע 9, תוקעים 30 קולות. למה שאומרים 30 קולות? כי יש לנו ספק. אני לא יודע מה זה התרועה האמורה בתורה. האם זה גנוח הגנח או ילול לילים? אז אני עושה את כל 3 הווריאציות. תקיעה, תרועה, תקיעה, תרועה שלנו, מה שנקרא, טו-טו-טו-טו-טו, שזה ילול לילים. ואני עושה גם תקיעה, שברים, תרועה, תקיעה, שברים, תקיעה, שאולי זה שברים, טו-טו-טו, כי תמיד צריך פשוטה לפניה, פשוטה לאחריה. פשוטה זה תקיעה. אז תמיד מתחיל בתקיעה, מסיים בתקיעה, ובאמצע זה השברים, מה שנקרא. אז בראשון עשיתי תרועה, תקיעה, שברים, תקיעה, דהיינו תקיעה, טו, קול ארוך, שברים, טו, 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 ועוד פעם תקיעה, 3 כאלה. אולי זה את כבר התכוונה. ואחרי זה אני עושה 3 סט של 3 פעמים, 3 שלשות של תקיעה, תרועה, תקיעה, מה שנקרא אצלנו תרועה. טו, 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 עוד פעם, 3 פעמים. ואחרי זה אולי זה שניהם, אולי זה שברים ותרועה, אולי אדם בוכה, אז הוא מתחיל בזה ומסיים בזה. אז תקיעה, שברים, תרועה, תקיעה, תשרת, מה שנקרא. הגעתי ל30 קולות. 30 קולות. יופי. נו זהו, מספיק. 30 קולות, הצעת כל הווריאציות. מה אתה ממשיך? שימו לב, תפילת 18, עוד פעם תוקעים. עוד 30 קולות. חזרת השעץ, עוד 30 קולות. אחרי החזרה בתוך הקדיש, קדיש תתקבל, עוד 10. הגענו ל-100. אחרי התפילה, תרועה גדולה, טו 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 טו, 101 כמניין מיכאל. תראה מה זה הדתיים האלה. מ-9 הגיעו ל-101.
איך אתה, תגיד לי, תעשה משהו פרופורציונלי, נורמלי, מ-9 תגיע ל-18, 30 מכוח הספק, 60. ויש כאלה, בכלל, אחרי זה עושים לך גם תקיעות רשי. טוב שלא עושים גם תקיעות רשי, תוספות, רבנו, טעם, היו יוצאים בלילה אחרי התקיעות. היית רואה, אנשים יוצאים, לא שומעים באוזן. הגמרא אומרת, מסכת ראש השנה, שביבנה לא היה אף אחד, לא היה שומע את הקול של האוזן שלו, היה שומע באוזן כל הזמן ממתינה. מהרעש של התקיעות של האנשים. בתוך האוסניים, הלך להם המוע. הלו, תגיד לי, אתם רציניים? מה הולך כאן? מה זה, בל תוסיף חלילה? שמו מה הגמרא אומרת. אתה יודע למה תוקעים אומרים כשהם יושבים, ותוקעים אומרים כשהם עומדים? אומרת הגמרא, כדי לערבב את השטן. מה זה לערבב את השטן? מה זה? שמים אותו בתה, מערבבים אותו? מישהו בא, אמר, חבר שם, תעשה לי קוסטר, אמר לו, כמה סוכר? כמה סוכר? אמר לו, 2. אמר לו, תערבב פעמיים ימינה, 3 שמאלה. לא משנה איפה אתה מערבב? תערבב, אתה בבית תמוע. אם לא תערבב, כאילו לא שמת. אם תערבב, היה פרסי אחד, בא לחבר שלו. חבר שלו גם פרסי. אמר לו, תגיד, כמה סוכר שותה? אמר לו, תלוי איפה. אמר לו, איפה? אמר לו, בבית שותה בלי, אצל מישהו אחר 3 כפיות. אמר לו, תרגיש כמו בבית. שיהיה אותו בלי סוכר. מה זה לערבב שטן? מה אתה מערבב פה סוכר? מה זה שטן? אפשר לערבב אותו? שמו מה אומר רשי, שישמע שישראל מחבבין את המצוות, מסתתמים טענותם. אתם יודעים מה זה? הפשט הוא כזה. אז מה אם ישראל מחבבין את המצוות? מסביר הגאון רבי עקיבא איגר, מסביר נפלא, פשוט. אומר תשמע, שעם ישראל מחבבין את המצוות, תגידו לי, מי מחבב מצווה? מי מחבב מצווה? מישהו שאוהב? מי עושה ככה במצווה, ככה מערוף יותר? מישהו שאוהב או מישהו שרוצה לצאת לחובה? העיקר לצאת. מישהו שאוהב. אומר רבי עקיבא איגר, עכשיו זה מובן. למה מסתתמים טענותיו? שהוא רואה שעם ישראל תקעו בישיבה והם כבר יצאו ידי חובה. עכשיו הם תוקעים גם בעמידה. הם מחבבים את המצוות. זאת אומרת, הם לא עשו תשובה מיראה. הם עשו תשובה מאהבה. אם מוכנים לעשות למען השם יותר, אז תשובה מאהבה. ומי שעושה תשובה מאהבה, כל האזדונות נהפכים לו לזכויות. עכשיו אם הוא יקטרג, כל העבירה שהוא אומר, השם אומר לו, חזק וברוך, עוד מצווה. חזק וברוך, עוד מצווה. מה אתה אומר, אדון זה? היה לי דיבור היום. מה? אתה לא מדבר? הרבי נחמן אומר לעשות אני דיבור בראש שנה. וגם הוא, נהיה ברשלב. לא מדבר! וואו! מה קרה לך? כשהוא רואה שישראל מחבבין את המצוות, מסתתמים טענותם. רבותיי, כשאנחנו עושים מצווה בשמחה, כשאנחנו מתפללים בשמחה, צריך לדעת, תפילה חייבת להיאמר בשמחה. רבנו הארי כותב, מביא את זה הרב בן איש חי, רבנו הארי כותב, מי שמתפלל בצער ובוכה בתפילתו, בצער! אני לא מדבר על אחד שבוכה מתוך התלהבות או בוכה מתוך מה שנקרא לב נשבר. יש הבדל עצום בין לב נשבר לבין ייאוש. תבינו, זה שני דברים שונים אחד מהשני, זה כמו שמיים וארץ. זה כמו טמא וטהור. ייאוש זה שיוורון. זה בן אדם גמור. הוא לא מאמין בכלום. לב נשבר ונתקה אלוהים לא תבזה, זה המעלה הכי גדולה שיכולה להיות. אין יותר מזה, הגמרא אומרת, לב נשבר ונדקה אלוקים לא תבזה, זבחי אלוהים רוח נשבר. אומרת, אמרה, מה זה זבחי? לא נאמר זבח. כאילו יקריב כל קורבנות שבעולם שהלב שלו נשבר. אומר הרב בן שחי, דלך, מישהו מתפלל בעצב, בוכה בתפילה שלו מעצב, מייאוש, אין תפילתו עולה למעלה. זה לא תפילה. תפילה צריכה להיות מתוך תקווה, בשמחה. ירד לך דמעות מתוך געגועים לשם, מתוך וואו, תעזור לי! תבח שם עולה, זה תפילה, וואו, שערי דמעה לא ננעלו. אבל צריכים לדעת, משה רבנו לא נכנס לארץ ישראל בגללנו, בגלל הטעויות שלנו. בואו תבינו מה אנחנו עושים עם העבירות שלנו. בואו נבין, רבותיי, גדולי ישראל משלמים בחיים שלהם בגלל העוונות שלנו בר מינן. מפני הרעה נאסף הצדיק. כמה פעמים שעם ישראל חוטאים, הקדוש ברוך הוא במקום לקחת הרבה לוקח אחד. דודי ירד לגנו לראות בגנים ללקוט שושנים, הוא לוקח את הצדיק. מפני הרעה נאסף הצדיק, והוא מוכל במקום זה כולם. אתה מבין מה אתה עושה בן אדם?
מי יודע איזה עבירות עשינו שאיבדנו את הרב עובדיה? אני שואל את עצמי, מי יודע מה עשינו? שאיבדנו כזה דבר, שאיבדנו כזה לפיד, כזו להבה בראש המחנה. איזה עולם אחר זה בלי הרב עובדיה? אפשר להשוות בכלל, רבותי, מי שיכול לבוא לתת? ממש יתומים היינו ועיניו, ממש ככה, כמו שכתוב במגילת איכה. נורא והיום. וחוטא אחד יאבד טובה הרבה. חוטא אחד יכול לאבד טובה מהרבה בני אדם. ראש נלקח. לקחו את משה רבנו. כל גדול דור זה בגדר משה רבנו. כמה צריכים אנחנו להתפלל מעומק הלב לקדוש ברוך הוא שינקה לנו את לב האבן. הקדוש ברוך הוא יקע אותנו מכות נוראות. תראו איזה ניסים הוא עושה איתנו מצד אחד. חוטפים מכות אבל כמה חסד. יום שישי מתחיל מבצע עלות השחר. מעניין מתי יהיה מבצע נצח חמה. עוד מעט יגיעו לנץ, נראה מתי נגיע לחצות יום. כל פעם זה עולה. שומרי החומות, שומרי הזה, אני יודע מה, עופרת יצוקה, סופגניה בלי ריבה, כל פעם יש לך כל מיני מבצעים, אתה לא יודע מאיפה זה בא לך. אתה יודע מתי המבצע מתחיל, אתה יודע מתי נגמר? טילים יורדים כמו גשם במדינת ישראל. איזה חסד עשה לנו הקדוש ברוך הוא, השתבח שמו לעד, נתן לעם ישראל שכל לעשות מה שנקרא טיל כיפת ברזל. אבל תחשב על זה, כיפת ברזל, מה זה מרמז? אשלי, תדע לך, הכיפה שלך זה הברזל. תדע לך חמוד, תשמור על הכיפה. כיפה זה סמל. תשמור על הכיפה שלך, על האמונה שלך, בן אדם. זה מה שמגן עלינו באמת. איזה ניסים. תראו לעצמכם, חלילה, לא היה את ההמצאה הזאת שקוראים לה כיפת ברזל. לא חסר לקדוש ברוך הוא. אני לא אומר, לא חסר כשהוא הולך להציל. אבל פה אנחנו נראות בעיניים. תראה שם נתן דעת. יש לי אחד בשכונה, יהודי, ירש שמיים גדול. הוא אחד מהממצאים של הכיפת ברזל. איך השם נותן דעת לאדם? וואלה, טיל יעלה, בום, מפגע בדיוק באו ויוריד אותו, ומציל אנשים ממוות, ממחלות, מנפגעי הלם וחרדה, בר מינן, כל המחלה שאתה מצטרן לעשות מנה כרגלנו יופיך. וברוך השם, הכניסו להם שם איזה טילים יפים לתוך הבית, בסייעתא דשמיא, ממש באו לבקר אותם עם כל האות וההדר, ולקחו אותם לטייל, איפה מחמוד? בכל מיני מקומות. והם מטיילים. חלק אחד הלך לשם, הוא פרץ את הימה, קדמה, צפונה, נגבה. ברוך השם. שתבח שם עולד. כן, יעבדו כל אויביך השם. הלאה, בקרוב אצל כולם. למה לא? מתנה, טיל ממדינת ישראל זה דבר קטן. טיל מהקדוש ברוך הוא זה לא דבר קטן. זה מתנה טובה. יש לי בבית גנזי וטיל שמו. שיקבלו. אבל ניסים, ניסים, רבותיי, יורדים ראשי אלה ואלה נופלים, ואנחנו חיים פה בניסי ניסים. רבותיי, וברוך השם זה נגמר ונעלם, ומי יודע מתי זה מתחיל, מתי זה יכול להיגמר, שהוא יכול לדעת, בבוץ הזה. אכלנו כבר את המרורות הללו. יודעים שאין בזה תוחלת. סתם, חיים חמים, מתים חס ושלום חיילים, שכנים, ההורים שלהם יושבים בבית, חס ושלום שאף אבא ואמא לא ידע דבר כזה. לא אח ולא אחות, לא סבא ולא סבתא, לא להכיר את הדברים האלה. ירחם השם, אי אפשר לתאר את זה. ברוך השם. אז כמה צריך להגיד תודה לקדוש ברוך הוא? כמה צריך מצד אחד תפילה גדולה, מצד אחד לראות את הזפתות שקיבלנו? מצד שני צריך כמה חסדים. אבל תראה, הקדוש ברוך הוא רחמן. הוא נותן לנו בקטנות, נו בני, יאללה, תקום כבר, יאללה, קום מאורי, קיבה עורך, יאללה, כל דודי דופק בתחילי. רבותיי, אנחנו כבר רגעים לפני חודש, רגעים לפני הסליחות. מה לא להתחיל להתעורר עכשיו? אז מתי? אם לא עכשיו ומתי? והתחנן אל השם בית האל אמור. אמר שלו, משה רבנו, אתה חילות להראות את עבדך. תראו מה זה משה רבנו. מה הוא אומר? מה, אתה רוצה כבר לקחת אותי? רק התחלתי, אני עוד לא התחלתי ללמוד תורה, אני רק בהתחלה. תשמע מה שהרבן אומר, אני רק בהתחלה. אנחנו אומרים, אתה יודע כמה תורה אני יודע? מה אנחנו יודעים? איזה בדיחה זה הדבר הזה. מה אנחנו ואנחנו, מה אנחנו יודעים? תראה את רבנו הארי, תראה, תעלה למעלה, אתה נאבד, נאבד. משה רבן אומר, רק התחלתי. תורה מתחילה בבראשית, באות ב', אתה יודע למה? תזכור תמיד, אפילו א' אתה לא יודע. עוד א' עוד לא למדת. הגמרא תמיד מתחילה באות ב', אתה יודע למה? למה תמיד כל דף גמרא מתחיל באות ב'? אין דף א' בגמרא, תחפשו. למה? תבוא להתגרות, אומר לך, אדוני, מה, א' אתה למדת? אפילו א' עוד לא למדת. אנחנו לא יודעים כלום.
אדם צריך לדעת שכל ימיו צריך עמוד ועזר, צריך לחזור וללמוד ולשנן ולהתחזק. והמטרה היא לא רק הלימוד, צריך ללמוד תורה, זה מחזיק את העולם, אבל לדעת לא המדרש עיקר אלא מעשה. המעשה רבותיי, שאדם יקיים את התורה, שמור את השבת כהנחתה, שמור את השבת כהנחתה בן אדם. תדע לך, השבת זה החיים שלך, של בני משפחתך, של כלל ישראל. שמור את העניין של דהרת משפחה כמו שאתה שומר על החיים שלך בן אדם. רבותיי, זה הדברים האלה הם לא בדיחה, הם בנפשנו. שמור לברך על מה שאתה אוכל, תברך ברכת המזון בכוונה, תעשה מה שצריך, אל תזלזל, אל תזלזל. אתה לא מביא, אנחנו מדברים פה לפני השיעור הלכות ברכות, יש לך מושג מה זה ברכה? יש לנו מושג רבותיי מה ברכה עושה למעלה בעולם העליון? כמה שפע מורידה לעולם? כמה שפע מורידה לעולם? כמה ברכה מורידה לעולם? יש למישהו מושג מה זה התורה שלנו? יש לנו מושג במה אנחנו מתעסקים פה? קראתי סיפור, היה איזה יהודי אחד, היה הוא רב שהיה טס ממקום למקום לחזק, ממש כל היום בטיסות, בכל העולם מסתובב, החזיר המון בתשובה, ממש פלא פלאות. היום אחד הוא הגיע לאיזה מקום והיה לו סדרת הרצאות, ממש צפוף מסביב לשעון בלי לנשום, שם זה קהילות מחכים. אז הוא בא בלילה לזה שהוא נמצא אצלהם, והוא צריך לתת להם בבוקר שדרת הרצאות, אז הוא אומר לו, תשמע, אני צריך להגיע למונסי. מונסי, תגיד, אתה יודע איזה מונסי? אתה יודע איזה סייה זאת? מחר יש לך פה שדרת הרצאות. הוא אומר לו, כן, אני רוצה ללכת ולחזור. הוא ללכת ולחזור, זה שעות, בן אדם. זה שעות. הוא אומר לו, שעות, לא שעות, אל תדאג, אני הולך חוזר. הוא אומר לו, אם זה ככה, אני מסדר לך נהג. סידר לו נהג. והוא לוקח אותו, אומר לו, תקשיב טוב, הרב הזה, אתה לוקח אותו עכשיו למונסי, הוא הולך לא לישון כל הלילה, ומחרש לו כל הלילה, כל יום הרצאות. אתה בדרך לא מדבר איתו מילה, אתה שמעת? מילה אתה לא מדבר איתו! אל תדבר איתו, תן לו לישון. לפחות מנסיעה אישן. טוב, הם נוסעים. הרב היה רעב, ככה אכל לדירך על התפוח, בורא פרי העץ. הוא רואה זה. אין קול ואין עונה ואין קשב, הוא לא עונה. למה לא עונה, אמן? שהכל נהיה בדברו, שפתיים שלו חתומות, מברך בורא נפשות. הבן אדם לא נע ולא זעה ממנו. תגיד לי, מה יש לך אתה? אומר לו הרב, תגיד לי, אתה יכול לברך אותי? אומר לו הרב, צוחק עליי? אומר לו, לא, נראה לי שיש לך מצוות עודפי ייצוא, אתה כבר גמרת לענות אמן, אפילו יש לך הזדמנות, אתה לא עונה, כנראה שיש לך עודפי ייצוא, אתה יכול לברך אותי? אומר לו, אני גמרתי עם הברכות ועם האמנים ועם הדברים האלה. מה? למה גמרת איתה? זה סיפור ארוך, אני לא בשביל הדברים האלה, עזוב. כבוד הרב, בוא נשאר ידידים. למה אתה מדבר ככה? אומר לו, תשמע, אני לא נוטל ידיים בבוקר שאני כאן, אני. הוא מנסה לדבר איתו, ראש הוא מדבר עם קיר. אמר לו, תראה בן אדם, בורא עולם, עושה איתך חסדים, נותן לך שפע, נותן לך חיים, איך לא תודה לו? איך אתה יכול להיות כפוי טובה? הרב רואה שנדלק לו איזה ניצוץ בעין שלו, בן אדם נדלק, נתן לו דברי תורה, נתן לו חיזוקים, מה זה המעלה של ברכה? לא תשמע, לא שמעתי בחיים דברים כאלה. בוד הרב, אם אנחנו כבר ביחד, אני רוצה לספר לך משהו. ולא מה? אבל אולי אתה יכול לעשות לי טובה, רוצה שיברך את הבן שלו, בר מינן, הבן שלו יש לו את המחלה, והרופאים אמרו שזה עבוד. עבוד, אין מה לעשות. זה עניין של שבועות, או מקסימום חודשים, והוא איננו. אמר, איפה לא היו, איפה לא צפחו כסף, אין. אין מה לעשות. אומר לו הרב, תקשיב טוב, אני יכול להתפלל, אני יכול להגיד לך דבר אחד. לבן שלו יש את הבר מינן, את המחלה בראש. אומר לו, תראה, זה בראש. ברכות זה בראש, זה בכתרו של מלך. תברך. תקבל את עצמך לברך, לטול ידיים בבית, תעשה את זה, ובעזרת השם אני מאמין שיהיה ניסים ונפלאות. אני מברך אותו. קיצור, הוא אומר לרב, תשמע, אני עמום. מעולם, הוא אומר, תראה איך התחלנו לדבר על זה, בכלל לא הייתי בכיוון. ותדע לך שאני בכלל לא הנהג שהיה צריך לקחת אותך. זה שהיה צריך לקחת אותך, בכלל לא בא.
אז בטעות אמרו לי, תשמע, אתה מוכן? אז אני אמרתי, יאללה, אני אקח אותך. הרב מגיע לאותו מקום, שאני צריך לעשות משהו דחוף עד מונסי, מגיע לשם, יוצא, אומר לנהג, תשמע, סתם באתי. אבל אני אגיד לך, זה לא היה סתם. עכשיו אני מבין למה באתי. אני באתי בשביל לדבר איתך כל הדרך. אתה היית המטרה. הם חוזרים חזרה, הרב, הוא אומר לרב, הרב, אני יכול לקבל את הטלפון שלך אם אני זה, אמר לו, תשמע, אני... איפה אתה גר? הוא אומר לו, אני גר באוויר. על מה זה באוויר? הוא אומר לו, כל מיני מטוסים, אתה לא תוכל להשיג אותי. אבל, טוב. בקיצור, הוא הולך הביתה, רבותיי, משנה את כל הבית שלו, הבן אדם. ברכות, אמינים, נטילות ידיים. בקיצור, עוברים שנים, והרב הזה מגיע לאזור ההוא. שולחים לו נהג להביא אותו, מי זה? לא פחות ולא יותר מיודענו. הוא גם לא ידע שזה הרב הזה. והרב היה עייף מת כבר מהטיסות, כל היום בטיסות, מסכן, הוא כמעט נרדם על הכיסא ולא שם לב בזה לידו. אמר לו, סלח לי, זה אתה הרב מהשמיים? זה אתה הרב מהאוויר? אז הוא אומר לעצמו, תגיד לי, נו, עכשיו עוד אחד בבל לי את המוח, רב מהאוויר, רב מהירח. אומר לו, תיסע. פתאום הרב נזכר במילים, רב מהאוויר. זה אתה? כן, זה אני. אתה הרב מהאוויר? אומר לו, כן, ואתה הנהג מהארץ. מה שלומך? אומר לו, כבוד הרב, אתה לא מאמין. הילד עבר אחרי מה שהרב דיבר, עשו לו טיפולים, רצו לקחת אותו לטיפולים, לקחנו אותו לבדיקות. אחרי שאתה דיברת איתי, כל המשפחה שינתה דרך, כולם מברכים, כולם נותנים ידיים שחרית, כולם. הרב, עשו בדיקות והרופאים עמדו ככה. אומרים, תשמע, זה לא אותו ילד, אין מצב. אין כלום. אין לו כלום. הרב, זה לא טיפולים, אין לו כלום. הילד בריא לחלוטין. בוד הרב, ומאותו יום, נהיה לי סייעתא דשמיא גם בפרנסה, ואל תשאל. אתה לא מבין מה אתה עושה בברכה שלך. כן? אתה לא מבין מה אתה עושה בלימוד תורה שלך. מה זה לימוד תורה? אתם יודעים, ראיתי סיפור הרב שטיינמן עליו ושלום, תראו מה זה מביל. תראו מה זה. סליחה, רב חיים קניאבסקי, תראו מה זה מביל. הגיע איזה יהודי אחד, יש לו בבית 7 ילדים. אשתו בהיריון. הלכה לבית חולים, הייתה צריכה ללדת, בלידה רבותיי, בר מנל, קשיים בלידה, בלגן, כמעט מתה בלידה. הוציאו את הילד, גם הילד חצי מת. אבא לא יודע לאן ללכת, לילד שמטפלים בו, לאשתו, טיפול נמרץ, בר מנל. קיצר רבותיי, ככה שבועיים הבן אדם נקרא בין שמיים לארץ, מסכן, בר מנל. סופו של דבר הרופא קורא לו, אומר לו, תשמע, הצלחנו לייצב את המצב של האישה, אבל תדע לך דבר אחד, היא בר מינן, אין לה כליות, לא עובד, דיאליזה, אין מה לעשות, והיא צריך השתלה. מה? השתבח שמולד, אומר לרופא, אדוני, גם מה שאמרת, הכל טוב, אבל אני בטוח בחסדו של השם. אמר לו, תגיד לי, חסדו, לא חסדו, אדוני, זה ממצאים רפואיים, אין להתווכח. אמר לו, בסדר. הוא מתקשר לכל העולם, לכל הפרופסורים, לכל הזה, חבר שלו, מהכולל, אמר לו, תגיד, מה אתה בבל את המוח כל יום טלפונים? פרופסור, אני אעזור לך? הוא אומר, אז מה? אמר לו, בוא ניסע לבני ברק לרב חיים. הוא היה גר בירושלים. בוא ניסע לרב חיים. אמר לו, מה רב חיים? מה? אמר לו, בוא! נסו. אבל אתה תקשיבו טוב, רב חיים יוצא בדרך, מי שהכיר, היה יוצא בדרך בצהריים על הגשר הזה למנחה. הוא תופס אותו שם. כבוד הרב! כך וכך, אשתו בר מינן ובזה! שמום אומר לו, רב חיים, תלמד משניות מסכת אלו טרפות, בפרק אלו טרפות בחולין, אלו טרפות. מה אני שואל, מה הוא עונה, מה הוא אומר? אז הוא אומר לעוזר שלו, כנראה הרב לא הבין אותי, תשאל אותו עוד פעם. אז אומר לו הרב, הוא שואל, אני אמרתי ללמוד אלו טרפות. אומר לו הרב, ומה הרב אומר? להמשיך להתייעץ עם פרופסורים. אומר לו, העצה שלי שאמרתי יותר טובה מהפרופסורים. שמעתם? טוב, זה הולך מהרב, חבר שלו אומר לו, מה אתה אומר? אני אומר, מה להגיד לך? אומר לו, יש פה בית כנסת לנדרמן, מה מתפעלים? הרב מתחיל ישר ללמוד על הטרפות. מתחילים ללמוד? עוד תקשיבו, טוב, זה יום חמישי. מתחילים ללמוד? לומדים חמישי, לומדים שישי, לומדים שבת, נותנים לאחרים גם ללמוד. נגיע, מוצא שם, צלצים לבית חולים, יש שינוי, תקלט את הדבר. האישה מנופחת ברגליים, בר מינן, ירחם השם.
הם אומרים, אבל הוא אומר לו, תשמע, רב חיים אמר, תשמע, אין דבר כזה שלא. ממשיכים ללמוד, ממשיכים ללמוד, מחרת בבוקר אומרים, תשמע, יש שיפור, מתחיל לצאת נוזלים מהגוף. מחר, מוחרתיים, עוד שלושה ימים, רבותיי, אחרי שבועיים, כאחד האדם. הוא מגיע לפרופסור, הוא עושה בדיקות, הפרופסור אומר, תשמע, זה לא יכול להיות מה שקורה פה. תספר לי מה עשיתם. הוא מספר לו על הרב חיים, אומר לו, תשמע, עם צדיקים אני לא יכול להתעסק. תשמע, אין פה היגיון. אין, זה מת. מת, מת, מת ב-100%. הוא אומר, עכשיו זה עובד, 100%. איך זה יכול להיות? מישהו יכול להסביר לי, רבותיי, מה הקשר בין אלו טרפות? אלו טרפות, אתה לומד מה זה הטרפות של בתוך הבהמה, ואתה לומד את זה וזה מרפא? חיים ידע להגיד לכל אחד מה להגיד, אתה תלמד את זה, אתה תעשה את זה, וזה פילה פלאות. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אתה לא מבין, אני לא מבין, מה מעשה התורה, מה לימוד התורה עושה, מה ברכה עושה, מה שמירת שבת עושה, מה טהרת משפחה עושה, מה זיכוי הרבים עושה. הלו, לפעמים דברים נראים לך כל כך גדולים, ווואי, אין לי כוח, מה לא מסוגל? תאמין לי, תאמין לי שאם היית יודע מה זה עושה, לא רק שהיית מסוגל, היית רץ על ארבע. על ארבע. כמה כוח יש בכל מעשה, כמה כוח יש בכל תפילה. כמה אנחנו צריכים להתפלל בכוונה. כמה? בלי סוף. להתפלל ולהתפלל ולהתפלל. ולדעת ששום תפילה לא הולכת רקם. כל תפילה עושה פעולות גדולות ונוראות. גדולות ונוראות. אתה תבוא לשמיים, יגידו לך, אדוני, אתה הצלת 10,000 איש. אני לא עבדתי בהצלה, ריבונו של עולם, זה לא הייתי בהצלה, לא הייתי במדה, זה טעות, מחילה, היה פה טעות, אמרו לו, חמוד את זה עולם האמת, פה אין טעויות, חמוד. פה זה בלדום. אני לא עשיתי. עשית. אתה התפללת בכוונה? היה לך כמה תפילות התפללת בכוונה, פה הצלת 1,000 איש, פה הצלת 200 איש, פה הצלת את זה מתאונה, פה הצלת את זה משריפה. הלו, פה הצלת תינוק שלא יישכח באוטו. אתה לא מבין מה אתה עושה. אבל אנחנו לא מבינים מה אנחנו עושים במעשים לכאורה הקטנים בעולם הזה. אבל שום דבר לא קטן כאן. הכל גדול. הכל ענק. רק בראייה שלנו זה רואים את הדברים קטנים. כל אחד מאיתנו צריך להתחזק. ולדעת, אדוני, כל מעשה שאתה עושה, כל תפילה, שום דבר לא הולך רכה. חס ושלום יכול להיות גם להפך. בעולם יכול להגיד לבן אדם בעולם הבא, אתה עשית 300 פיגועים. לא הייתי בחיזבאללה, בוא נשמע עליו, לא הייתי בחמאס, לא הייתי בג'יהאד, לא, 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 שום ארגון טרור, הייתי בן אדם טוב, אפילו הצבעתי, הייתי ימני. יגיד לך, כזו יוחד, עשית עבירות, אתה נתת כוח לחיזבאללה ולמיזבאללה, לכולם נתת. אתה בגללך היה פיגועים, בגללך היה ככה. אדם יעמוד עם פה פעור, ממש ככה, וחוטא אחד יעבד טובה הרבה. חטא. גורם למחלות, חטא גורם לנזקים, חטא גורם לצרות. מצוות כתריס בפני הפורענות. גמילות חסדים ותשובה וצדקה כתריס בפני הפורענות. כל יום שלישי שאתה מגיע לפה ואתה יושב ושומע, תריס בפני הפורענות. אתה לא יודע כמה כל אחד מאיתנו פה, רבותיי, ולפום צער האגרה. אתה רואה אנשים פה נלחמים עם הקורים של העיניים שלהם. עוד מעט אתה תראה בן אדם בא לפה, שם גפרור בעין שלו, שלא יסגר לו העין. מבינים את זה? אבל בשמיים אתה לא יודע כמה ערך יש לך. אני אסיים לכם בסיפור אחד, ותשמעו מה הסיפור הזה מזעזע. תשמעו מה זה סיפור אחד. סטייפלר עליו השלום. פעם, אתם יודעים מזה היה סטייפלר? סטייפלר זה אבא של חיים קניבסקי. הוא לא היה שומע באוזניים כמעט. כשהוא היה מדבר עם בן אדם, אתה לא צעקה? היית שומע את הצעקה שלו מהפחד, היית מת. מי שלא רגיל, מת. מת, צעקות עם מלא. אז הוא יום אחד לקחו אותו, נהג מונית, לקח אותו במונית. והוא אמר לו, לאן לקחת אותו? שהוא פתאום קלט את מי הוא לוקח, הוא כמעט מת. סטייפלר רואה אותו נוסע, מעביר הילוכים. אז הסטייפלר אומר לו, תעזוב, תעזוב. אתה תנהג, אני ארבב את הדלק. הוא אומר, מה? איזה דלק, אדוני? אל תיגע בכלום. אני, זה לא דלק, זה משהו אחר. טוב. לא מבין, לא מבין. פתאום הסטייפלר מסתכל עליו ועושה לו, אתה שומר שבת? או-או-או. אתה יודע איזה פחד? כן, הרב, בטח. מניח תפילין? אתה לומד תורה? אתה לא צעקה. ההוא, מסכן, התייבש. התחיל לבכות.
למה אתה בוכה? אני לומד תורה. יופי, אז למה אתה בוכה? תהיה שמח, אשריך, אתה לומד תורה, אתה מספיק עם המונית. אמר לו הרב, אני ערב מונית גומר, הולך, יש לי דף יומי, יש לי שיעור, אני לומד שעתיים בלילה. אמר לו אשריך. רבותיי, סטייפלר אולי מחלה קומפלמנטים סתם, אבל הוא אומר לסטייפלר ככה, אבל הרב, תגיד לך את האמת, אני לא לומד כלום. אתה לומד או לא לומד? אמר לו, אני לומד ולא לומד. אמר לו, מה אתה אומר? אמר לו, אני הולך לשיעור, אבל אני נרדם כל השיעור. כל יום אני נרדם. אני מייצר טל של דחייה. נרדם, מלא רחוק על כל הגמרא שלי. כל גמרא תראה עם קטם, תדע לך, אני הייתי שם. זה אני השם. אז מה זה שווה הלימוד שלי? סטייפלר מסכן, אמר לו, מה שווה הלימוד שלך? אני מקנה בך, אומר לו הסטייפלר. זה כמעט מת. סטייפלר לא אחד שמחלה קומפלמנטים, זה אשכנזים, אתם יודעים, החזקים האלה אצלם אין מילים סתם. הרב צוחק עליי, אני צוחק! אמר לו הסטייפלר, אני מבקש ממך, עכשיו אתה תברך אותי. זה כמעט מת. אתה חושב שאני צוחק? אתה עייף אחרי יום עבודה ואתה יושב ללמוד תורה של הרדם, אתה ממשיך לבוא? אני מקנה בתירה שלך. שמעתם? הוא ביקש ממנו שיברך אותה, שיש לו ברירה? הוא ברך את הסטייפלר. סטייפלר, לקח ממנו ברכה. היהודי הזה עף באוויר. אתה לא מעריך את מה שאתה עושה. אדם לא יודע מה זה שכר פסיעות יש. כתוב בהלכה שאם יש לך שתי בתי כנסת, אחד הרחוק, רחוק ואחד קרוב, יש מצווה ללכת לרחוק, אם זה לא בית כנסת קבוע שלך, לרחוק ולא לקרוב, כדי שיש שכר פסיעות. הרב כותב אמנם בהלכה שזה בתנאי שאין הרבה פריצות, שאין פריצות בדרך, אם יש פריצות זה לא שווה. שכר פסיעות יש. בשמיים נותנים לך שכר על כל פסיעה. מה יפו פעמייך בנעלים בתנדיב? מה זה מה יפו פעמייך בנעלים? מה אתה מכניס לי עכשיו נעליים? אומרים חז"ל, מה יפו פעמייך בנעלים? זה הנעליים האלה שאנשים הולכים וצועדים. לאן? לבית המקדש. לאן? לעלייה לרגל. לאן אתה הולך, בן אדם? אני הולך לכבד את השם אלוקי ישראל. שלוש פעמים בשנה יראה כל זרוחה את פני האדון אדוני. וואו, יהודי רץ לכבוד השם, יש לך מושג? מלך אסור ברהטים. אומר הזוהר הקדוש על הפסוק מלך אסור ברהטים, שכתוב בשיר השירים. מה זה מלך אסור ברהטים? אסור זה קשור, רהטים זה מלשון ריצה. כביכול הקדוש ברוך הוא קושר אותנו, אותו עמנו, בגלל הריצה שלנו לדבר מצווה. לעולם ירוץ אדם לדבר מצווה, ואפילו בשבת, בשבת אסור לרוץ. זה הלכה בשולחן ערוך. אם תשים משבת רגליך, מה זה? שלא ילוכחה בשבת כמלוכה של חול. למה אסור לרוץ בשבת? מה הבעיה? אתם יודעים למה אסור לרוץ? למה מי שרץ, נראה שהוא רץ לעסקים. אם אתה רץ בשבת, מה יש לך עסקים בשבת? למה אתה רץ? אסור לרוץ בשבת. מי שרץ בשבת עושה עבירה. אבל יש דברים שמותר לרוץ. כגון, אם יש גשם, אז ניכר שהוא רץ בגלל הגשם, או אם כלב רודף אחריך. יכול לנסות לא לרוץ. אפשר לבדוק. כן? זה מותר, כי זה ניכר למה. אבל לרוץ? אסור. לרוץ לבית הכנסת? או לדברי תורה? או למצווה? או לבית מדרש? מצווה. אפילו בשבת. הגמרא אומרת שהיה חכם אחד אמר, מרש אבא אמינא כמחליין רבנן שבתה. הייתי אומר, חכמים מחלים שבת. אבל למה? הייתי רואה אותם רצים בשבת. אבל כיוון שאני שמעתי את ההלכה שאומרת, לעולם ירוץ אדם לדבר מצווה. ואפילו בשבת שנאמר, אחרי אדוני ילכו כהרי שעג, אנא נמי ראיתנה, גם אני התחלתי לרוץ. גם אני רץ. אתם יודעים מה זה אחרי השם ילכו כהרי שעג? אחרי השם ילכו כהרי שעג. מה הולכים כמו אריה ששואג? לא הבנתי, מה הקשר בין המילים? אחרי השם ילכו כמו ריצה של איילה, תגיד. כמו אני יודע מה צ'יטה. מה זה כאריה שעג? ראיתי את הפירוש נפלא באחד הראשונים, אני זוכר מי כתב את זה ואומר, אחרי השם ילכו כאריה שעג. ראיתם פעם אחד אדם רץ, הוא שומע פתאום ביער, אריה נותן לו בר. איך אתה רץ, אח שלי? אתה פתאום מגלה שאתה יודע לרוץ. אתה לא האמנת בכלל שאתה יודע לרוץ ככה. אתה פתאום רואה שאתה מדלג על הערים, מקפץ על הגבעות, פתאום מדלג לטפס על עצים, שבחיים שלך לא טיפסת. אתה מגיע פתאום לצמרת של האקליפטוס, ואתה אומר, בואי נראה, הגעתי לפה. לבד! בואי נראה, אני בחיים שלא טיפסתי. תשמע, אני אגיד לך את האמת, אני טיפסתי, אני לא יודע איך אני יורד מפה. תראה איזה גודל. אתה יודע למה?
בואו, אחד שלא יהיה. סיפרתי לכם מה הוא, מה שאמר, שהוא גבר, הוא לא מפחד מכלום, שמה שהגה אחת של אריה, מה קרה לו? שקפה לו אדם ברקים. סיפרתי לכם. חבר'ה, שהגה של אריה, אחרי השם ילך וקרי ישי. לרוץ! לדבר מצווה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, כמה המעלה שלו, כמה מעלת אבותיו, כמה המעלה של התפילה שלך. פנה את תפילת הערער ולא וזה את תפילתם. כל תפילה, תהיה הערער, תהיה נמוך, זה לא משנה. כל תפילה, ועד רבה, אל זה הביט אל עני ונחי רוח וחרד על דברי. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, השם מצפה לתפילה שלך. הקדוש ברוך הוא שמח בתפילה שלנו. כל אחד צריך להתאמץ ולהתפלל. הגמרא אומרת שהשם שומע אפילו תפילה של גנבים. מה זה תפילה של גנבים? הגמרא אומרת גם גנב שהולך לגנוב, אומר וי נועם. אתם יודעים מה אומר? הוא לא שואלה, בבקשה תעזור לי. מה? הוא הולך לגנוב, תעזור לי? אומרת דבר, גם גנב מתפלל. כן, הוא מבקש מהשם עזור. כולם מתפללים. כל אחד צריך לדעת, רבותיי, ללמוד להיות גנב. בואו נלמד להיות גנבים, נגנוב מצוות ונתפלל לשם שיעזור לנו. ובזה סיימתי. יש מצווה לקבוע עיתים לתורה. מישהו יודע מה זה נקרא לקבוע עיתים לתורה? לקבוע שזה לך עת קבוע, אתה לא זז ממנה. זזת מהעת הזאת, זה לא טוב. אתה יכול ללמוד כל היום תורה ואתה עדיין לא קובע עיתים לתורה. צריך שיהיה לך זמן שאתה לא מחליף אותו, בשבת, ביום טוב, לא משנה מתי, זה הזמן שאתה לומד. זהו, לא זז. אבל אמר אחד הגדולים, אתה יודע מה זה לקבוע עיתים לתורה? לקבוע, לגנוב, תהיה גנב. קביעה זה גניבה, שנאמר וקבע את כובעיהם נפש. מה זה? מי שגונב, השם לוקח לו את הנשמה שלו. ככה גמרא אומרת. גנב אדם פרוטה מחברו, כסבור, אומר לו הקשבור, כסבור אתה, פרוטה אני נוטל ממך, את נפשך אני נוטל. שנאמר וקבע את כובעיהם נפש. מביל, אבל קביעה זה גניבה. אומר, מה זה קבוע עיתים לתורה? תגנוב עיתים לתורה. תגנוב פה 5 דקות, פה 10 דקות, אבל תגנוב. תלמד, תמלא את עצמך. תבין שכל מילה של תורה לא תסולא בפז. מילה אחת שקולה ככל התורה כולה. כל אחד ואחד מאיתנו, רבותיי, ילמד להעריך את המצוות שהוא עושה. ילמד להעריך את התפילות שלו. ילמד להעריך את המהות שלו בתור יהודי, בן של מלך. הלו. אתה בן של מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, עם כל המשתמע מכך. אתה שומע מה אני מדבר איתך? אתם יודעים, מישהו פעם סיפר לי, הוא אומר שהיה מישהו בהלוויה של רוטשילד, והוא בוכה כל ההלוויה. בוכה, רוטשילד מת, רוטשילד מת, רוטשילד מת. מישהו אומר, תגיד, מה אתה בוכה, רוטשילד מת, מה אתה? אתה קשור אליו? אתה בכלל לא מהמשפחה שלו, אומר לו, על זה אני בוכה. למה לא מהמשפחה שלו? על זה הוא בוכה. אנחנו לא צריכים לבכות. יש לנו אבא גדול. כל אחד יש לו חלק באלוקי ישראל. כל עם ישראל שלהם חלק באלוקי ישראל. אתה חלק אלוהה ממעל. תשמח. אגיל ואשמח באלוקיי, כי ילבישני בגדי ישע. כל אחד מאיתנו יתחזק. וניקח את הימים האלה כמנוף להגיע לחודש אלול מלאים בתורה ויראת שמיים, מלאים בתפילות, נזכה לגאולה שלמה, שזכותו של משה רבנו עליו השלום יגן עלינו ועל כל ישראל, בעולם יאמר די לצרותינו, שלחנו משיח צדקנו ורבי ימינו, אמן, כן יהי רצון.